שאנחנו מקבלים מהשרטוט יכולים גם להיות על ה-X רפים. כמה פעמים אנחנו מקבלים X רף שאנחנו עובדים עם, עם קבלנים נוספים, עם לקוחות נוספים, אנחנו מקבלים מהם קבצים, אנחנו לא תמיד יודעים מה יש בתוך ה-X רף, ואחד הדברים שתמיד אנחנו מסתכלים עליהם זה כל הליירים השונים שהם שמו לנו כאן, ואני אישית מה שאני אוהב לעשות זה לקחת את כל ה-X רף, לתת לו צבע אחד, כדי שאני אוכל לדעת, אני יודע, לפי הצבע אני יודע מהיכן הוא הגיע, זה מאוד פשוט לי כדי לזהות את זה. אז איך אני עושה את זה? אם אני אכנס ל-Layers, זה פעולה מאוד פשוטה, אני יכול לקחת את כל ה-X-Refים ולהגיד כאן שאני רוצה את לבחור כאן את כל ה-Layers של ה-X-Ref ולהחליט איזה צבע אני רוצה לתת, למשל צבע כזה טורקיזי כזה שמתאים לי, ומה שאני רואה כרגע, אני רואה שחלק מהאובייקטים קיבלו את הצבע שבחרתי, וחלק לא. והסיבה היא מאוד פשוטה, מכיוון שאני לא יודע מי שיצר את הסרטוט, איך הוא הגדיר את הליירים שם, ואיך הוא הגדיר את הצבעים, האם זה לפי לייר, לפי קולור, בי בלוק או לא, אני פשוט לא יודע מה בדיוק הוא עשה, אני צריך להיכנס לקובץ, לעשות את השינויים המתאימים, כדי שאני אוכל לקבל צבע אחיד. לא יותר. היום בקלות אני יכול להשתמש במשתנה מערכת שנקרא XREF Override, ולשנות את המשתנה מ-0 ל-1, וכל מה שאני מקבל בלחיצה אחת, את כל הצבע שבחרתי, לא חשוב איזה צבע אני ארצה, כל ה-X-Ref הזה שלי, אני אוכל בצורה מאוד פשוטה לבוא ולהגיד, זה קיבלתי מהקונסטרוקטור, אני רוצה שזה יהיה באדום, כדי שאני אוכל לזהות את זה בצורה קלה ומהירה, כדי לראות את מה שקיבלתי.